תני לי כדור. תני לי כדור. הנה, הוא סופר. כן, הוא מצלם עכשיו. תני לי כדור. הנה, כדור. יצא מריכוז. היי, כדור אליי. יפה. תני לי כדור. תני לי. כן, תני לי. תפס לו. מסירי לי. יופי. אליי, כדור, תני לי. בוא נשחק מסירות. נו, כדור. כן, כדור. ויני, תפסיקי להתייחס שם על אנשים. היי, תייחסי אליי. היי, כדור, בואי הנה. היי.